ואוהבתו לילי יחוק ומחו יוי זה כלל גודל בתוירו זה כלל גודל בתוירו זה כלל גודל בתוירו ואוהבתו לילי יחוק ומחו יוי זה כלל גודל בתוירו זה כלל גודל בתוירו זה כלל ממשלת ישראל ערוכה לפינוי עזה וצפון השומרון. יש פתרון לכל מתיישב. דיור זמני, תעסוקה, חינוך ופיצוי כספי. מקום דיור יוצע לכל משפחה. מאגר של 20,000 דונם לחקלאות. סיוע לעצמאיים ולמציאת תעסוקה. מקום לימודים לילדים. כדי לקבל מענה שמותאם לצורכי המשפחה.